המרכז העירוני לתיעוד חקר והנצחת השואה למעשה פועל בעיר מתוך מטרה להנציח את הנספים, אבל בדגש לשורדים. אותם אלו שורדים, תושבי העיר, שהמטרה שלנו להנציח את הסיפור האישי שלהם לטובת הדורות הבאים. יומן המסע שלכם הוא יומן מסע אישי שכל קבוצה תצטרך למלא, שבסופו של דבר אתם תוכלו לספר את הסיפור בצורה נכונה על בסיס החוויה שאתם בו עברתם. שואלים אותי אם לא קשה לשבת ולשמוע את הדברים, אני אומרת נכון, זה קשה, אבל זה ההיסטוריה שלנו. אז זה באמת הניצחון שלנו פה, שאנחנו במדינה משלנו. שבו אותם ניצולים הולכים ונעלמים, אנחנו חייבים ליצור לעצמנו דרכים נוספות שבהם ניתן להמשיך ולזכור, לזכור ולא לשכוח את כל מאורעות השואה. הפרויקט הייחודי הזה מתאים לבני נוער, מתאים למבקרים רבים, מופנה לאנשי חינוך, שבאמצעותו הם יכולים לקחת בדרכים שאינם שגרתיות, להנחיל את זיכרון השואה בדרך שבה בני הנוער שותפים תוך כדי הליכה ברחובותיה של העיר, לומדים על אותם אישים וקהילות בצורה לא שגרתית ומיוחדת, ובדרך זו למעשה ממשיכים לזכור, לומדים ויכולים להעביר הלאה את מורשת השואה גם לדורות הבאים.